היי, בוקר טוב לכולם, שלומכם. אז אחרי שהשתחררתי כבר ביום שישי ונהנתי עם הילדים ביום שבת, אז הגיע יום ראשון, ואני יכול לקרוא ליום יום ראשון השחור. הגעתי לבדיקות דם שגרתיות במרפאה ועברתי יום מאוד קשוח, בחילות וכאבי ראש, וסיימתי אותו באשפוז בערב. וזהו, אז חזרתי עוד פעם למיטת האשפוז. היה מאוד קשה, אבל מצד שני גם היה כיף לראות את הילדים. אמנם לא הרבה, אבל ראינו אותם. זהו, אני מקווה שימצאו מאיפה הכאב ראש ומאיפה הבחילות האלה, כי הן מאוד קשות, ואני אמשיך לעדכן אתכם. שיהיה אחלה יום ושבוע נפלא. ביי.